רבי שלמה דוד כהנא זצ"ל, רבה האחרון של ורשה ורב הרובע היהודי עד לנפילת הרובע במלחמת השחרור. הרב זכה כבר בחייו לתואר אבי העגונות. לתואר זכה בשל פועלו למען עגונות שתי המלחמות, מלחמת העולם הראשונה ומלחמת העולם השנייה. פסיה בבקשה. טוב, ערב טוב לכולם. אני חייבת להגיד שההרצאה הקודמת השאירה אותי פשוט ככה חסרת מילים. כשפנו אליי וביקשו ממני לדבר בכנס הזה, בעצם אמרו לי שהכנס הזה מדבר על זיכרון השואה ומרתף השואה והקשר שלו ככה עם הרוב היהודי, אז חשבתי שאין יותר באמת קשר כל כך כל כך מרכזי בין הדמות שמלווה אותי כבר בארבע שנים האחרונות, הדמות של הגאון רב שלמה דוד כהנא, מי שהיה אביו של, של שמואל זנביל כהנא, שהיה מייסד מרתף השואה. וככה בשביל להתוודע לדמותו של הגאון רב שלמה דוד כהנא, שזכה, כמו שאתם רואים, עוד מחייו להיות אבי העגונות, להיקרא כבר בימי חייו אבי העגונות, וכאן אתם... בכל מקרה, נמשיך. אני אצרף אתכם ככה, אני אביא אתכם ככה מאחורי הקלעים של עולם המחקר, לסיפור המחקר שלי. כמו שהציגו אותי, אני תלמדת מחקר באוניברסיטת תל אביב, וכאשר הגעתי לפני ארבע שנים להתעסק בנושא החקר החיים הדתיים בשואה, מהר מאוד התוודעתי וחיפשתי מקורות ראשונים חדשים שעוד לא נחקרו. וככה הגעתי לעניין הזה של הסיפור של עגונות השואה, כאשר בפרק שכתבה אסתר פרשטיין ובמחקרים נוספים, הבנתי שהמקורות שנמצאים והרבנים שהתעסקו בכל הנושא של עגונות השואה, בשביל להתיר את אותם נשים, היו צריכים לחקור מה עלה בגורלו של אותו בעל. וככה מתוך קביעת העדויות הזאת, הם אספו בעצם המון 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 מידע על תקופת השואה, כי הבעלים נרצחו בזמנים שונים ובמקומות שונים ובאתרי הרג שונים, ונוצר איזשהו מאגר מידע מאוד מאוד גדול מתוך גביית העדויות הראשונית הזאת מיד לאחר השואה למען העגונות. וככה התחלתי לחפש את הרבנים שעסקו באותם עגונות, וככה ממש בסייעתא דשמיא התגלגל לידי ספרו של רב השכונה שלי, זכר צדיק לברכה, רב ישראל פרנקל, שכונת בבלי בצפון תל אביב, ומי מכם שהכיר, שכתב את הספר יחידי סגולה, ובתוך הפרק הזה היה פרק שהכותרת שלו הייתה אבי העגונות. וככה למדתי להכיר את דמותו של הרב כהנא, כאשר הרב ישראל פרנקל מתאר את הרב כהנא ואת הפעילות שלו הענפה כרבה, אחד מרבני הראשיים של ורשה, מ-1899 כמעט עד 1939, תקופה של כמעט 50 שנה. לאחר מכן רבה, הוא מצליח להימלט מוורשה, להגיע לארץ ישראל, ולהיות שם וממונה להיות הרב של הרוב היהודי, כמעט עד לנפילתו בידי הירדנים. התחלתי, והרב פרנקל מציין את הפעילות של הרב כהנא בשביל עגונות מלחמת העולם הראשונה, ועגונות
מלחמת העולם השנייה, ומציין שהיה אצלו מאגר מידע מאוד מאוד גדול של עדויות. הדבר הזה הדליק לי ככה נורה אדומה, והתחלתי לחפש את העקבות של אותו הרב כהנא, כי להכיר אותו קודם לא הכרתי. מהר מאוד עליתי על זה שאין שום כתיבה, ממש שום כתיבה, לא מחקרית ולא מדעית, למעט הערות שוליים, שוטים יש, אבל הערות ממש כתיבה שמספרת וחוקרת על אותו אדם שלפי התיאור של הרב פרנקל שכל מה שהוא כותב אמין עליי ב-100%, אז שאלתי את עצמי איך, איפה, כאילו מה, מה עושים, אין שום כתיבה. וככה התגלגלתי ויצא לי ככה להגיע גם למשפחה עצמה, לנכדתו של הרב כהנא שיושבת איתנו כאן, הגברת נחמה כהן ובעלה, והם מסרו לידי את המכתבים של הרב כהנא שנשארו מ-1948 עד 1953, ואומר מנפילת הרובע עד אחרית ימיו, יום פטירתו, עד שנת פטירתו ב-1953. מה עושים עד 1948? כל החומר על ורשה, כל החומר על הרובע היהודי, לפי העדויות, פשוט נשרף בגטו. הכל נשרף, הרב נמלט באור שיניו מהגטו, גם מהרוב היהודי הוא נמלט, יותר נכון מחלצים אותו, הקונסול ההולנדי מחלץ אותו מהרוב היהודי, וכל הספרייה וכל העדויות נשרפות. זאת אומרת, נשארנו בריק מאוד גדול, ועדויות ומסמכים מאוד מאוד חשובים שמתארים לנו את הסיפור, לא רק של העגונות, אלא בכלל הסיפור הרבני של העולם הרבני שבין שתי מלחמות עולם ולפני ושל תקופת המלחמה ובכלל פשוט ירד לטמיון ועבד. וכאן אני נכנסת בעצם בתור, זאת אומרת לריק הזה אני נכנסת ומתחילה להעמיד ולגלות ולחקור את כל מאגרי המידע האפשריים, כאשר התיאור הראשון על מנת להבין בכלל מי היה הרב כהנא ומהי ורשה של אותם זמנים, ככה בכל זאת העולם שחרב, ולקבל את הטעם שלו, הגעתי לכתיבתו של הרב יצחק ידידיה פרנקל, אביו של הרב פרנקל, מי שהיה לימים רבה הראשי של תל אביב, שקיבל את הסמיכה שלו לרבנות מהרב כהנא. צריכים לדעת שהרב כהנא לא פועל לבד. בשביל לחפש את העקבות שלו הייתי צריכה לעלות על הגוף הרבני הזה שנקרא רבינת ורשה. הוא פועל עם החבר'ה הטובים, והרב יצחק ידידיה פרנקל בתיאור שלו זיכרונות בוורשה מסביר לנו בעצם את הסיפור ההיסטורי מדוע לוורשה העיר הגדולה אין רב ראשי אחד אלא ועד רבנים. וככה הוא כותב: ורשה היהודית על מאות אלפי יהודיה הייתה עיר של ניגודים. מחד ציבור חסידי גדול שהוביל בה, אנחנו יודעים חסידות גור הייתה משקל מאוד כבד בוורשה. מאידך ציבור לא קטן של יהודים שהגיעו מרוסיה ומליטה, השתקנו בה ונתקלמו בה. הצלע השלישית הייתה היהודים שנתפסו להלכי רוח וזרמי השפעה שנשבו מצד גרמניה ומצד רוסיה, כולל רעיונות מהפכניים וכיווני תמיעה והתבוללות של שתי התרבויות הגדולות שחגרו עליהן. קהילה יהודית בעלת ניגודים שכאלה התקשתה בבחירת מרא דאתרא שסמכותו תתקבל על הכל. גברי, אנחנו נצליח להעביר את המצגת הזאת בצורה... אז אתה פשוט תעביר. אוקיי. חבל, אנחנו פשוט נפספס ככה, קצת גם את המראה החזותי. אז בקיצור, הסיפור ההיסטורי אומר שלוורשה היו ארבעה רבנים ראשיים, אבל בעקבות ויכוחים על הרב האחרון, סוף כמעט אמצע המאה ה-19, וויכוחים שכבר הגיעו לידי התערבות של השלטונות הרוסים, ממונה לוורשה ועד רבנים. שפספסתם פשוט את התמונה שלו כאן כרגע. הוועד הרבנים הזה בסיום מונה 40 רבנים, ורשה מחולקת ל-10 רובעים, כל רובע מקבל רב אחד שממונה עליו, הם חברים בקהילה, הם חברים בוועד, והם מתחלפים כיושבי ראש פעם ב-12 חודשים, וכך הוועד הרבנים הזה שחברים בו דמויות של תלמידי חכמים גדולים ועצומים, חלקם מהשמות מוכרים, הרב זמבה, הרב יוסף צבי, יחזקאל צבי מיכזון, הרב קנול והרב כהנא ביניהם,
שמכהן כמעט את התקופה הכי ארוכה כרבה של העיר הגדולה ורשה. ובתיאור של הרב יצחק ידידיה פרנקל, הוא מייחד פסקה, הוא מספר כיצד הוא מקבל את תמיכת הרבנים שלו מהרב כהנה, הוא מייחד פסקה בתוך התיאור הזה של ועד הרבנים על הרב כהנה עצמו. בבית הקהילה ברחוב גז'יבובסקה ישב בית הדין. מדי שבוע ישב בראשו אחד מן הרבנים. סמכות מוכרת שאמרה כולה כבוד ומרות הייתה זו של הגאון רבי שלמה דוד כהנה, שחלש על אזור נלבקי גנשה, הרחובות המרכזיים בוורשה, היהודים. ויושב ראש בישיבות ועד הרבנים. מתינותו הרבה ושיקול דעתו העניקו השראה מרגיעה להתכנסותם. רבי שלמה דוד אמר, היה כמעין מתן גושפנקה לכל החלטה כדבר שאין עליו עוררים. וככה בעצם הרב איסר פרנקל שואב את המידע מאביו ומתאר את כל הפעילות של הרב כהנה בוורשה בין שתי מלחמות עולם. הוא מציין את הארגונים שהוא היה אחראי עליהם, ארגוני עזרה, מפעל הארגון של שומרי שבת העולמי, כמובן כל הפעילות ההלכתית. וכאן הייתי בעצם צריכה בתור חוקרת, כי הרי אתם יודעים שכתיבה רבנית לא מתקבלת בעולם המחקר, אתה חייב להוסיף לה הערת שוליים. והערת השוליים היחידה שהייתה בעולם המחקר על הרב כהנה הייתה, הוא היה הרב הראשי של ורשה, הרב האחרון של הרוב היהודי, ועסק בפעילות למען התרת עגונות שתי מלחמות עולם. כדי להרחיב את הערת השוליים המדעית הזאת, הייתי צריכה לקחת את הכתיבה של הרב פרנקל ולהוסיף לה הערות שוליים. כי לי לא הייתה בעיה עם הרב פרנקל, הייתה לי בעיה יותר עם האוניברסיטה. וכאן הגיע לעזרתי בעצם אוסף העיתונות יהודית היסטורית של הספרייה הלאומית. אתם יודעים, העיתונות היהודית מסגסגת בוורשה שבין שתי מלחמות עולם, עיתונות יידישאית ועיתונות עברית. העיתונות, זה יצליח לעלות? אוקיי. אז ממש חבל, אבל הכתבות מתארות בעצם את הפעילות של הרב כהנה בין שתי מלחמות עולם, מראים שם את ההשגחה שלו, את הפעילות שלו למען שמירת השבת, הוא והחבר'ה הרבנים יוצאים בהצהרות, כמו היום בעצם, אנחנו אומרים, בימים ההם בזמן הזה, ורשה, יהדות מתחלנת, ככה אנחנו גם יכולים בעצם ללמוד מה היה שם לפני שנולדנו, ותאמינו לי, היה שם שמח. הרבנות בוורשה יוצאת במחאה נגד ההתחלנות, נגד חילול השבת, אם זה בהצהרות בשבתות עצמם, הצהרות של לימוד והתחזקות ללימוד השבת, וגם אפילו בפנייה למפקח בשנת 1927, והכל אנחנו לומדים מהעיתונות, הרב כהנה וחבריו, אפילו בפנייה למפקח שבשבתות הקצרות, ששבת נכנסת ב-4 והלימודים נגמרים ב-5, שישחררו את התלמידים היהודים שלומדים בבתי ספר הכלליים שעתיים קודם, והם הרבנים מתחייבים שהתלמידים ישלימו את השעות האלה במהלך השבוע. מאבקים נוספים, מאבקים של כשרות, ורשה שבין שתי מלחמות עולם מוצפת בבשר, בשחיטה שהיא אינה כשרה, אבל באצטלה שהיא, שהבשר הוא כן כשר, קוראים לזה וינקל שחיטה, השחיטה הפיראטית, והמלחמות שמה הן לא כל כך קלות. אגודת ישראל אינה סומכת על הרבנות בעניין הזה, ושולחת משגיחי כשרות משלה. הרבנות, הרבינת ובראשו הרב כהנה רוצים להגן על מעמד הרבנות, לא ייתכן שיכניסו לנו כאן אנשים מבחוץ, וישנה מלחמות והן מתועדות בעיתונות של אותה תקופה. גברי, אולי נצליח להראות את התמונה של העצרת מחאה נגד הספר הלבן השני? תרוץ כמה שקופיות קדימה. העיקר שהטקסטים יעלו, וזה גם חשוב. בסדר, אז רגע שלפני שנגיע לסיפור של העגונות, יש גם את המאבק והתמיכה בציונות. הרב כהנה
תומך בציונות, הוא לא דווקא תומך בציונות הדתית, הוא תומך בכלל הציונות, דבר שגורם ככה הרמת גבה מצד ומצידה של אגודת ישראל, שנאבקת ברבינת ורשה, שאגודת ישראל מזהה את הרבינת ורשה כגוף ששייך לה, הרבינת אינו מסכים לדבר הזה, זאת אומרת אף אחד שלא ייתן עלינו בעלות, ויש שם בעצם איזשהו סוג של מאבק בין רבינת ורשה לאגודת ישראל, בכל מה שנוגע לתמיכה בציונות. אבל הסיפור האמיתי, באמת הסיפור האמיתי של הרב כהנא, ואני ממש מתנצלת על הדבר הזה, זה דבר שלא היה אמור לקרות, אבל בכל זאת. הסיפור האמיתי זה הסיפור של העגונות. עגונות, מלחמת העולם הראשונה ומלחמת העולם השנייה, הפעילות העיקרית של הרב כהנא היא הפעילות למען אותם נשים עגונות. ככה רק בשביל להסביר, מלחמת העולם הראשונה הייתה בעצם מה ששבר את הרבנים להתגייס באופן ייחודי למען עגונות מזרח אירופה ואירופה בכלל. החל מאמצע המאה ה-19 מתחילה הגירה גדולה לאמריקה, הרבה בעלים נוסעים לארצות הברית על מנת להתאחד בסוף עם האישה ולהצליח להביא את האישה והבעלים, ומסיבות שונות ומשונות בשלהם, שאנחנו יודעים ולא יודעים, הנשים נשארות וננטשות מאחור. לתופעת עגונות ההגירה שהולכת ומחמירה בסוף המאה ה-19, מצטרפת גם מלחמת העולם הראשונה. ההיקף של הגיוס היהודי במלחמת העולם הראשונה הוא גדול, הוא חסר תקדים. יהודים מגויסים לצבאות אירופה השונים כבר מתחילת המאה ה-18, אבל במספרים ובממדים, כמו שאנחנו יודעים, עצומים מאוד, זה במלחמת העולם הראשונה. מלחמת העולם הראשונה שמתרחשת על שטח אדמה ועל שטחים אדירים ביותר, מפיעה גם את תופעת הנעדרים. בעל חייל יהודי שנעדר ומוכרז כנעדר במלחמה, הופך את אשתו לבין לילה לעגונה. עכשיו ככה רק בשביל לסבר את האוזן, כי אין לנו סטטיסטיקה, היא נשרפה בגטו. אנחנו מדברים על מספרים שבין 15,000 ל-20,000 נשים עגונות באותה תקופה. כבר מ-1000, וככה בשביל להבין מה שאנחנו מפספסים כאן במצגת, זה בעצם את המודעות שמתפרסמות תחת השם ורשה ורבינת לתקנת עגונות. הרב כהנא מריח את הסיפור הזה, הוא מריח אותו כסיפור לא טוב. 1916 כבר מוקמת ועדה מקומית של הגליל הוורשאי בלבד, בשביל לרכז נתונים על החיילים הנהדרים מוורשה ומהאזור, כדי ש... על מנת שאם תבוא לאנשים העגונות הם יוכלו לתת את היתר. לאט לאט הוועדה הזאת תופסת מימדים, ככל שהנתונים על המלחמה והמלחמה ברוסיה מתעצמים, הוועדה הזאת הופכת להיות הגוף המרכזי שאליו פונים בשביל לקבל פרטים, לאסוף פרטים ולהתיר בסוף את אותם נשים עגונות. כל הדבר הזה דורש כסף ודורש מאמצים טכניים, ומי שמרכז אותם זה הרב כהנא. 1926, גברי? כבר מוקמת הלשכה המרכזית, אני מאמינה שזה לא יופיע כי זה כאן בתמונות, אבל כל מה שאתם יכולים לראות כאן, לא לראות כאן, זה בעצם המודעות מהעיתונות, שהעיתונות מתגייסת לטובת הרבינת בוורשה, היא כבר לא מתעדת רק את השערוריות, העיתונות בוורשה כאן, והעיתונות בכלל היהודית, באותה תקופה חוברת עם רבינת וורשה ומשתפת איתה פעולה, ובעצם הופכת להיות מדור לחיפוש קרובים של העגונות של הבעלים הנהדרים ושל הבעלים שנטשו, של מלחמת העולם הראשונה בתקופה שבין שתי מלחמות עולם. 1926 מוקמת הלשכה העולמית לתקנת עגונות המלחמה, כאשר הרב כהנא יושב בראשה, והפעילות הזאת ממשיכה עד 1939 כאשר פורצת המלחמה. וככה ב-1940, ממש כמה חודשים אחרי סגירתו של הגטו, במרץ 1940, הרב כהנא ואשתו, היחיד מכל רבני ורשה, מצליח להימלט מוורשה עם סרטיפיקט של תנועת המזרחי שהבן שלו, שמואל זנדיק כהנא, מצליח לארגן לו. וכאשר הוא עוזב את הגטו, את תיאור הפרידה מתאר הרב אהרונסון, שהוזכר כאן בהרצאה של חיים שלם, אם אני לא טועה, שהיה תלמידו וקיבל ממנו את השמיכה לרבנות. מדי פעם פקדתי את מעונו של הרב שלמה דוד כהנא, שהתגורר ברחוב גנש ה-17 בטרם עלייתו לארץ ישראל שנועדה לימים אלו.
נהרו אל ביתו משלחות רבנים רבות לאין ספור. הללו פרקו מועקת ליבם לפניו וביקשו שבבואו לארץ ישראל יספר ויעורר את העולם על אודות חשקת מצבנו בפולין. היינו משוכנעים שהעולם לא יחשה נוכח חבלות כה מחרידות. זכורה להבטחתה של הרבנית שאמרה שתמסור לעיתונות את עדות ראייתה למחזה בו הייתה נוכחת בתגלחת ראשי נשים על ידי קציני האס-אס במרכז רחוב. היינו בטוחים שבהפצת שמועות אודות מעשי התעללות כאלו, העולם לא ישקוט, והתקוממותו תחריש את תבוסת הצורר היטלר. צריך להגיד, אנחנו רק בשנת 1940, אף אחד עוד לא יודע, זאת אומרת, הרב כהנא עוזב ברגע שיש עוד את הגטו, התרת הרסן הגרמנית, שידעה על הכל, גילוח הסקנים, ההתעללות, החטיפה, למחנות עבודה, אבל אף אחד לא מתאר ולא יודע בכלל מה עוד עלול לקרות. 1940, מיד הוא מוברח, שמואל זנביל כהנא בנו מספר, מתאר ככה בסיפור מאוד מרגש, כיצד הוא במידי, בגדים של עיקר פולני, מוברח ברכבת, מגיע לטריאסט, שם הוא עוד עורך את הסדר עם הפליטים מוורשה, ו... עורך ככה סדר יותר, הייתי אומרת, אין בלי מאשר סדר, וכמה שבועות לאחר הפסח הוא מגיע לישראל יחד עם מיטשמייר לוין, חותנו של הרבי מגור, יושב ראש אגודת ישראל. הוא מתקבל בסדר פנים יפות בנמל חיפה על ידי כל הרבנים יחד עם מיטשמייר לוין, מחילה. ורגע לפני שהוא עולה לרוב היהודי, הוא מרועיין על ידי הרב ברומברג מעיתון הצופה. וכאן ככה כבר יש לנו קצת יותר מידע מאותה תקופה, והוא מספר את הדברים הבאים. טלטולי הדרך באו עליי בתורת עונש על שעזבתי את קהילתי. אף על פי שלא הייתי יכול לעזור להם בשום דבר, אלא בהשתתפות בצערם על ידי הוספת צערי. לפני עיניי עומדים תמיד כל אלה האלפים והרבבות שנפרדו ממני. עיניהם הפתוחות לרווחה בבקשת ישע והצלה להוציאם ולעזור להם, ובקשתם לפנות לקרוביהם הקרובים והרחוקים שבכל הארצות לבוא לעזרתם. בצער מתאר כאן מה שאנחנו כבר יכולים לראות כיסורי המצפון של רב שעזב את קהילתו. הרבה מדברים על נטישת הרבנים, הרבה מדברים על בריחת הרבנים, אני ממש לא מגיעה לנקודות האלה. אני מתייחסת לנקודה האישית של רב ראשי, שממש בלית ברירה, עוזב קהילה, לא יודע מה הוא משאיר, הוא כן משאיר הוראות, ותכף נדבר על ההוראות שהוא משאיר, אבל יסורי המצפון מאותו רגע שהוא עוזב, עד אחרית ימיו, לא עוזבים אותו, וגם גורמים ממש ממש לדעיכה שלו האישית. שאלה נוספת ששואל הרב ברומברג את הרב כהנא באותה כתבה, מדברת על החיים הדתיים בוורשה. הוא בעצם נותן לנו ככה את התיאור של הגטו בימיו הראשונים. ומה הדבר החיים הדתיים? וכאן הרב כהנא מתאר את מה שהוא ראה. בתי הכנסיות נסגרו מסיבות שונות, מפני שנכנסו תמיד להוציא את המתפללים לעבודה ומתוך התפשטות המחלות המדבקות. הרבה בתי כנסיות נהפכו לבתי חולים או לבתי מחסה בעד הפליטים המרובים. יש תמונות שמתעדות את בתי הכנסת כממש מקום של פליטים. כך שלמעשה אין מתפללים בבתי הכנסת. בכל זאת נתרבה מספר המתפללים בתוך המניינים הפרטיים ובאופן אינדיבידואלי. וככה הוא מתאר את המצב בוורשה, מה שהוא השאיר, מה שהולך לקרות הוא ממש לא יודע, והוא מקבל מיד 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 את המינוי להיות רבה של הרוב היהודי, סמיכתו לרבנות על ידי הרב צבי פסח פרנק, וגם על ידי הרב הרצוג, שהוא בעצם קולגה וחבר טוב שלו, קרוב שלו, עוד בימי הרבנות באירלנד. מה שעשה הרב כהנא ברוב היהודי, הוא מיד, קודם כל, והוא כותב את זה במכתבים לאגודת הרבנים, מקים, קובע את מקום תפילתו, קודם כל, מתיישב בחצר אור החיים, חצר ביישוב הישן, בית ויינגרטן, ו...
קובע את מקום תפילתו בבית כנסת החורבה, ומקים שם גם כולל, שנקרא כולל אחיעזר, על שם רב חיים עוזר גרודז'ינסקי, ושמנועד באופן באמת ייחודי, פעם ראשונה בארץ שמוקם כולל למורי הוראה. בסיאו מונע כולל הזה, ובשנים מאוד קשות של לפני קום המדינה, כ-60 אברכים שהרב כהנא אחראי על פרנסתם, וממש מקבץ, אוסף כספים מכל הארגונים, כולל מהג'וינט, לאותם אברכים, כי הם אלה שאמורים לעזור לו בפסיקה שתבוא בסוף המלחמה למען עגונות המלחמה. אתם צריכים לזכור שכל העולם הרבני של בין שתי מלחמות עולם, החברים הטובים של הרב כהנא, הוא מגיע לארץ בגיל 73, הושמדו בשואה. הוא נשאר לבד. וככה הוא צריך להקים לעצמו איזשהו מין בסיס שיעזור לו בפסיקה לענייני עגונות. הוא ממשיך את הפעילות שלו מוורשה כאן בארץ, למען העגונות של מלחמת העולם השנייה, כי בתחילת המלחמה הוא מבין, הנה פרצה עוד מלחמה, בואו, יש לנו ניסיון, בואו לא נחזור על אותה טעות שעשינו במלחמה הראשונה, ונתחיל כבר מעכשיו באיסוף מידע. הוא משאיר לחבר'ה שלו, החבר'ה הטובים, לרבינת ורשה הוראות, הוא כותב את זה במכתב לרב מרדכי שוחטמן, בסוף המלחמה, הוא אומר, השארתי להם הוראות, לקבץ את כל הנתונים על אותם בעלים הרוגים שיש, וישלחו אותם אליי לירושלים. זאת אומרת, ההנחה שלו הייתה, המלחמה תהיה אותה מלחמה, ההרוגים אותם הרוגים, זאת אומרת חיילים, והעגונות תהיינה עגונות מלחמה, ויותר נכון, ההנחה שלו הייתה שהקשר המכתבים בין אירופה לארץ ישראל לא יתנתק, יישאר. והוא מקים את המחלקה לתקנת עגונות המלחמה. אגב, אני אשמח שתמשיך ככה להקפיץ את השקופיות. לצערי הרב, אתם לא תראו את זה, והוא עושה פעילות של קיבוץ מידע בין 1940 ל-1948 למען עגונות המלחמה. הוא הופך להיות הרב של הרובע היהודי, ועושה פעילויות למען החייאת בתי הכנסת ברובע היהודי. הוא חובר עם הבן שלו לעזרה למען הרבנים הפליטים שמגיעים לכאן, לארץ ישראל. בשלושת הרגלים, הבית שלו הופך להיות מוקד בדרך לכותל המערבי, לעלייה לרגל. אם אתם מכירים, זאת אומרת, כולכם מכירים את ספרו של הרב לאו, שמתאר איך הוא הגיע עם אחיו בנימין לאו, בתור ילד קטן לביתו של הרב כהנא, בדרכו, נפתלי לוי, סליחה, נפתלי לוי, מחילה, לביתו של הרב כהנא, ככה בדרכו לכותל המערבי. אבל חוץ מהפעילות הזאת, הפעילות האמיתית היא פעילות העגונות, כאשר הוא מקבץ מידע במהלך השנים האלה, אפשר להגיד שהמידע הראשוני על הרצח באופן ישיר מגיע לחצר אורח, חצר היישוב הישן, חצר אורח חיים, שם הרב כהנא מתגורר. וכבר חבל, כי במודעות העיתונויות שרציתי להראות לכם, מתפרסמות בעיתונות שחבר'ה מוורשה מגיעים אל הרב ושואלים אותו, האם בעקבות הרצח של צ'רניאקוב, בעקבות הידיעה על החיסול של הגטו, בעקבות המרד, האם להגיד קדיש? הוא פוסק להם ב-1943 עוד לא להגיד קדיש על הפרטים, אלא רק להגיד קדיש כללי. גברי, תמשיך להריץ, נגיע לסוף. מ-1945 הוא כבר הופך להיות ממש המרכז לשאלות על עגונות מכל רבני מחנות העקורים וממש מכל העולם. בגלל כל קיבוץ המידע שלו הוא הופך ממש להיות מומחה לכל שיטות הרצח של הגרמנים, והאם לאותם בעלים היו סיכויים להישאר בחיים. 2,500 היתרים ישירים יוצאים רק מהמשרד שלו, שלא נדבר על כל השותפות שלו להיתרים של הרבנים האחרים. אבל ככה, ממש בשביל לקבל את הדגש על הדמות הזאת, על האיסורים שלה ואת הקשר הזה של בין החורבן ובין המעבר של הדמות הזאת מהעולם שהיה, ורשה, העיר הגדולה, לרוב היהודי שהיה באותם זמנים מכילה לא יותר מאשר שכונת עוני, כאן קיבלתי איזשהו אנקדוטה של תיאור של הרב כהנא על ידי מישהו שכתב ספר, סיני אדלר, על הרבי מבלז, והוא כותב על הרב כהנא כשהוא מתאר את הדמויות של הרובע היהודי. בעיר העתיקה באתי במגע עם יהודים רבים שהשאירו עליי רושם אז. אחד מאלה היה הרב שלמה דוד כהנא, רבה הראשי של קהילת ורשה.
הייתה זו דמות אצילית, נעים הליכות ותלמיד חכם שנשא פנים לכל איש. גבוה וזקוף היה, פשוט פספסנו את התמונה אבל רואים את זה. רחב כתפיים עם פנים אציליים, עטורי זקן לבן וארוך עם ברק נאורים בעיניו, וכשהסתכלתי בו לא יכולתי שלא להיזכר בפסוק צדיק כתבר יפרח. בעבר היה אב בית דין של קהילה גדולה באירופה, ואף עתה כיהן בתפקיד נעלה ונשגב של רב העיר העתיקה. אלא שעדתו לא גדולה הייתה, ונוסף לכך מסוכסכת ומפוצלת. נטורי קרתא עם חסידי ברסלב וחסידי קרלין לא הכירו בו, ועל צד האמת היה רב ללא עדה. את סבלו נסע בשקט ואיסוריו גברו כשהתחילו להגיע לארץ בשורות איוב על מצבם של יהודי פולין. ולא רצה לסלוח לעצמו על כך שעזב את עדתו לנפשה. הצער והיגון שהיו מנת חלקו השפיעו על בריאותו, גבו נכפף והזקנה קפצה עליו, ולפרקים עשה רושם עליי כרואה שעדרו נטרף בידי חייתו טרף. וככה כבר נקפוץ לאחרית ימיו. אני חייבת להגיד שגם עם הירידה, אני פשוט אקרא את זה. אשתו הרבנית אסתר הייתה אף היא דמות מופלאה, פיקחית ומשכילה, מאותם הנשים היהודיות המזכירות דמויות יקרות מן העבר. היא יחד דמנה דוקטור שמואל זנביל כהנה, שהוא כיום מנהל משרד הדתות, עשו הכל כדי לעודד ולחזק את בעלה ואביו, אולם לשב. הוא לא רצה להשלים עם המצב, וכשנודע מצבה האמיתי של יהדות פולין, נשבר כליל. וכאילו לא היה סבא עוד איסורים וסבל, באה מכה שנייה, נפילת עיר דוד, שזיזה אותו עד היסוד, והוא קבע כנר דולק, שרוח חזקה נשבה בו. אבל חייבים להגיד שגם עם הדעיכה שלו, הפעילות ההלכתית שלו למען העגונות של השואה היא אדירה באותם שנים. רק אוסף המכתבים שנשאר מ-48 עד 53 מעיד עד כמה הוא עשה הכל על מנת להתיר את כל עגונות השואה, ממש את כל המאמצים. וככה לסיים את הסיפור הזה של הרב כהנה, בסוף ימיו, כשהוא פונה מהרוב היהודי, בא אליו הרב הרצוג ואנשי אחד משכונות ירושלים, בהצעה, בוא תהיה הרב שלנו. והוא אומר להם ככה מעולמו, עם המושגים של נישואים וגירושים ועגונות, והוא אומר להם, תראו, אני כבר הייתי נשוי פעמיים. רב קהילה, וקהילה זה בעצם מערכת של נישואים. הייתי כבר נשוי פעמיים, באתי פעמיים במגע של שידוכים. המגע הראשון היה עם קהילת ורשה, שוורשה זה בעצם שידוך של ממון. המגע השני זה היה עם קהילת העיר העתיקה, שזה שידוך של ייחוס. ודומה שאין ייחוס נעלה ונעצל יותר מהעיר העתיקה. וככה הוא מסתכל עליהם ואומר, ככה הרב פרנקל מסיים, ואתם, מה יש לכם להציע לי? ובכלל הוא אומר להם, אני כמו מבחינה הלכתית המושג קטלנית, אלמנה שמתאלמנת פעמיים נחשבת כקטלנית ולכן לא כדאי לכם להתחתן איתי, ודוק של עצב בעיניו. המצבה ומה שהרב פרנקל כותב לתקופת השנה, עוצבה המצבה בדמות העיר העתיקה, כאשר יש בה שתי מפתחות, אחת של בית הכנסת הוורשאי ואחת של החורבה. אבל צריך להגיד, אי אפשר לסיים הרצאה כזאת ככה בצורה כזו כבדה. אומרים שכל המתיר הגונה, כאילו בנה חורבה מחורבות ירושלים, והרב כהנה, שהמספרים מגיעים ל-50,000, וככל שאני מעמיקה יותר וחוקרת על הדמות הזאת, אלה לא מספרים באלמה, זה לא מספר באלמה, בנה הרבה יותר מחורבה אחת מחורבות ירושלים. תודה רבה. תודה רבה. היה מרתק לשמוע על דמות המשפט.